שיר למעלות של שבע. אפשר לעשות אותה, כל פריטה של ארבע רבעים תתאים פה. נעשה אותה, אני אעשה אותה בפריטת אצבעות. פריטת אצבעות בסיסית, ארפג'ו, שזה P-I-M-A. או, כזה דבר. P-I-M-A. פעמיים. זה תיבה. בואו נתחיל, קורדים פשוטים. 1, 2, 3, 4. שיר למעלות, אשא עיניים, עובר לדיאם, אל הערים, מאין יבוא עזרי. סיבוב אחד של בית, עכשיו מתחילת הבית. כל תיבה במקום לעשות פעמיים פנימה, אז עושים ארבע מפנימה. זאת אומרת, שיר למעלות, אשא עיניים אל הערים, מאין יבוא. איפה של חצי תיבה עושים שתי פריטות. אני מזכיר לך, הפריטה הקודמת הייתה שיר למעלות. מה שאנחנו עושים בפריטה המהירה, אנחנו מוסיפים גם את האנד. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4. מבחינת פריטה חופשית, זה הולך כזה, זה כזה דבר. אפשר להסתכל על החלק של המילים והאקורדים, מה שיותר נוח לכם, או בתיבות או האקורדים מעל מילים. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130,
יותר מורכבת פה זה הפריטה הזאתי.